את המסע שלנו אנחנו מתחילים בכל המועד סוכות. הכבישים עמוסים במאות אלפי מכוניות שעושות דרכן מהמרכז צפונה ודרומה ובחזרה. תחנות הדלק עובדות בפול גז, והמצלמה הנסתרת שלנו מצטרפת למטיילים בצפון. שעת בוקר. אנחנו עוצרים לתדלוק בתחנת סונול נצרת עילית, וניגשים למסלול השירות העצמי. בעמדה המרכזית השולטת על כל המשאבות, תחקירנית קולבוטק מקלידה את מספרי הרכב ותעודת הזהות. הנה היא ניגשת אל אחת המשאבות. היא שולפת את אקדח התדלוק, אך שימו לב, היא לא נוגעת בלחצן ההפעלה. המונה מאופס, אבל פתאום הוא מתחיל לרוץ. האקדח מונף באוויר, הפייה יבשה, אין זרימה של דלק, אבל המונה ממשיך לטפס, עד 2 שקלים ו13 אגורות. אפילו טיפה אחת של דלק לא יצאה מהצינור, וכבר לוקחים לנו כאן 2 שקלים ו15 אגורות. אנחנו ממשיכים צפונה בכביש מספר 77 לכיוון צומת גולני, ומגיעים אל תחנת פז בצומת הלוחם הבדואי. חשוב להדגיש כי רוב המטיילים צפונה חולפים בצומת גולני, ורבים מתדלקים כאן. 98 מזומן. עלה? כן, יכולה להתחיל. מיכל שלנו שולפת את אקדח התדלוק, בודקת שהמונה מתאפס. זה הרגע שבו כולכם עוזבים את המונה ומתחילים לתדלק. אנחנו ממתינים כמה שניות ויודעים למה. הנה המונה מתחיל לרוץ. האקדח מונף באוויר, אבל המונה דוהר כאילו אנחנו בעיצומו של התדלוק. טיפת דלק עוד לא קיבלנו, אבל המונה הגיע כבר ל2 שקלים ו94 אגורות, קופץ לאיתו ונעצר על 2 שקלים ו96 אגורות. הכתובת הבאה שלנו היא התחנה של סונול בצומת אלומות. מיכל מבקשת באינטרקום אישור לתדלק. 98 במזומן. יכולה להתחיל. תודה. אקדח התדלוק נשלף, המונה מתאפס. אין נגיעה בלחצן, אבל המונה רץ קדימה, עד 2 שקלים ו54 אגורות. מצומת אלומות אנחנו קופצים אל צומת האון, בכביש סובב כנרת, ונכנסים אל תחנת דור אלון. תחקירנית קולבוטק מעבירה את כרטיס האשראי כדי לבצע תדלוק בשירות העצמי. עכשיו היא מקישה את מספר תעודת הזהות ומיד שולפת את אקדח התדלוק. המונה מתאפס. פתאום הוא מתחיל לרוץ. לא אכפת לו שהפייה יבשה ואין שום זרימה של דלק. הוא בשלו. עד 2 שקלים ו72 אגורות. ההודעה משמאל למשאבה צוחקת עלינו. מתבצע תדלוק. אפילו טיפה אחת של דלק לא קיבלנו. בתחנה של חברת דלק ליד קיבוץ אלונים נדפקנו 4 פעמים. באוקטן 96 לקח לנו המונה 31 אגורות בפעם הראשונה, ו67 אגורות בפעם השנייה. באוקטן 98 המונה היה צנוע בפעם הראשונה, 52 אגורות, וחצוף יותר בפעם השנייה, 1.48 אגורות. החלטנו לבצע את כל הבדיקות רק במסלולי השירות העצמי מסיבה פשוטה וברורה. כאשר מתדלק נותן לנו שירות, הוא מכניס מיד את פיית האקדח למיכל שלנו, ולוחץ. המונה רץ, ואי אפשר לראות מתי באמת התחילה הזרימה. במסלול השירות העצמי, כל תהליך התדלוק הוא בשליטה מלאה שלנו, הלקוחות, ואפשר לתדלק וגם לצלם בלי הפרעה של עובדים ומנהלים בתחנה. חשוב מאוד להדגיש, המשאבות בשירות עצמי זהות לחלוטין למשאבות בשירות המלא. מה שקורה כאן עלול לקרות כאן. עשרות התחנות שבדקנו הן לא בתוך הערים, אלא בצמתים ובכבישים המרכזיים. תחנות שנכנסים אליהן יותר נהגים מזדמנים ופחות לקוחות קבועים. בחרנו לעשות את הבדיקות בעיקר במשאבות של 98 אוקטן, הדלק היקר ביותר. אך שוב חשוב להדגיש, משאבות ה-98 אוקטן זהות למשאבות ה-96 וה-95 אוקטן. כך בכל התחנות, בכל הארץ. אנחנו יורדים דרומה,
וכבר לא מופתעים לגלות שגם כאן המונים רצים חופשי מתי שבא להם, והם תמיד, כמה לא מפתיע, רעים אלינו וטובים לתחנה. הנה למשל התחנה של סונול בצומת פלוגות, על כביש 4 המוביל לבאר שבע. בדיוק את מה שעשינו בצפון אנחנו עושים בדרום. השלב הראשון, בקשת אישור. 98 מלא מזומן. יכולה לדבר בתחום. תודה. עכשיו נשלף אקדח התדלוק ומונף באוויר. כהרגלנו אנחנו לא נוגעים בלחצן המפעיל, ובכל זאת המונה קופץ קדימה. אנחנו נדרשים לשלם כמעט 2 שקלים תמורת שום דבר. מיכל שלנו נכנסת אל הקופאית בחנות כדי לשלם, וזו מופתעת ומתקשה להבין מה קרה. צק לי, לא תדלקתי. אני רואה, שתי שקט, לא תדלקתי, לא הכניס את הפיה. את יכולה להסתכל, יש לך מצלמה? אני רואה רק שתדלקתי שתי שקט, זה מה שאני יכולה לראות. הקופאית הנחמדה רואה תדלוק, לא מוותרת על התשלום, בצדק מבחינתה, ואנחנו משלמים. על אותו כביש 4, בדרך מאשקלון לכיוון סדרות, אנחנו עוצרים לתדלוק מהיר בתחנה של חברת דלק, בצומת בת הדר. המונה מאופס, ולא זז. אנחנו כבר חושבים שהכל בסדר, ומחליטים להחזיר את האקדח הצדיק למקומו. אבל פתאום המונה מתעורר לחיים, ולא עושה לנו חשבון. בעצם כן עושה חשבון, לאט לאט. לאורך 42 שניות, המונה הזה מתעלל בנו בעינוי סיני. הוא זוחל קדימה לאט לאט ולא עוצר לנוח. אפילו טיפה סרוחה של דלק לא יוצאת מהצינור, אבל המונה ממשיך להשתעשע על חשבוננו. אנחנו מחכים לראות מתי יימאס לו לזחול ככה, ואז הוא מבצע עוד תעלול ומרביץ זינוק מהיר של יותר מ3 שקלים. אחרי הקפיצה הנחשונית הוא נרגע, עובר לקצב צב, עוד אגורה ועוד אגורה, לאט לאט. בסוף, תודה לאל, הוא נעצר, על 6 שקלים ו85 אגורות. אנחנו לא מוכנים לשלם והולכים אל הקופאית, שמערבת את ההנהלה. תקשיב שנייה, יש פה לקוחה שלקחה תזית של 98 ובלי לתדלק כאילו לקחה והחזירה אותה למקום וזה קפץ לה לליטר וזה תשלום. אז המנהל נותן אישור ומחזירים לנו במזומן את הסכום שבו חויבנו בכרטיס האשראי. אנחנו ממשיכים בנסיעה, יורדים מכביש מספר 4 ועוצרים בתחנת פז באזור התעשייה החדש של סדרות. מיכל שלנו כבר מנוסה ומאומנת. שלום, 98 מלא מזומן. תודה. לכם הרואות, גם כאן אין חדש תחת השמש. דלק לא נותנים, אבל כסף לוקחים. גם בסדרות מוכרים לנו אוויר, וביוקר. המונה פשוט מצפצף עלינו וזוחל קדימה באין מפריע. הוא זוחל וזוחל ודופק אותנו ב6 שקלים ו27 אגורות. גם כאן אנחנו הולכים לבכות אצל הקופאית, וזוכים לקבל ממנה הסבר טכני מאלף על התנהגות הצינור. הוא מתמלא מלא אוויר, אז מן בהתחלה הוא מתפוצץ כזה, זה יכול להיות בגלל זה. התחנה הכי דרומית שבדקנו היא של חברת דלק בצומת עומרים. כאן המונה אומנם לא השתולל כמו בסדרות ובצומת פלוגות, אבל לקח את שלו, 2 שקלים ו17 אגורות תמורת כלום. גם באזור השרון והמרכז המונים לא עשו לנו חשבון. למשל בתחנת פז, בכביש עוקף חדרה, המונה של משאבת ה96 אוקטן חייב אותנו סתם ב2 שקלים ו41 אגורות. סמוך לשם, בסונול צומת חדרה, הסתפקו בשקל 1 ו26 אגורות. דור אלון בצומת נחל חדרה לקחה לנו רק 90 אגורות. מזומן 98 בבקשה. אסור לזלזל בסכומים הקטנים. דין פרוטה כדין 100. אין שום סיבה שנשלם אפילו אגורה אחת תמורת שום דבר.